נקודות. נקודה ראשונה, בפרק זה אנו לומדים על דלת זיווגי דעקה בדלת בחינות המסך. נקודה שנייה, בכל עולם משמש גובה קומה אחרת של המסך, כפי שלמדנו בפרק ב'. נקודה הבאה, בכל עולם נעלמים ומסתתרים בפנימיותו כל העולמות שמעליו. וכדי שאדם יתקדם, צריך לחדור לפנימיותו, כי רק היא מתחברת לדבר גבוה ממנו. נקודה הבאה, אם יש כלי, מתקבל האור. על כן ההשגחה היא רק על הכלים ולא על האורות.